אחרי שראינו שטרד פותר בעיה אסינכרונית ומאפשר להריץ את הקוד בצורה אסינכרונית ולכן ה-UI לא נתקע למשתמש אבל הוא לא פותר את בעיית עדכון ה-UI והתוכנית כמובן קורסת אם הטרד מנסה לעדכן את ה-UI אנחנו יכולים לעבור לעבודה עם Asing Task שבעצם פותרת את שתי הבעיות האלה גם מאפשרת להריץ קוד אסינכרוני על ידי טרד נפרד אבל גם מאפשרת לעדכן את ה-UI. אז בואו נראה איך עושים את זה. יש לנו כאן את המחלקה Primes Finder, שבנינו מקודם, ופריים Finder ירשה, או מימשה ליתר דיוק, את Runnable עבור ה-tread. אנחנו לא עושים את זה, בואו נמחק את זה. ומה שאנחנו צריכים לעשות זה לרשת את Async Task. עכשיו, המחלקה אסינג טאסק זאת מחלקה שהיא ג'נריק זה אומר שאנחנו צריכים על ידי הסוגריים המשולשים להגדיר מה הסוגים השונים של המידע שאנחנו עובדים איתם מחלקה שהיא ג'נריק יכולה להגדיר אחד או יותר תלוי איך בנו אותה ואסינג טאסק מגדירה שלושה טיפוסים ג'נריים שאנחנו צריכים לעבוד איתם בתוך הפעילות הפנימית של המחלקה אז הטיפוס הראשון שהמחלקה שה הזאת צריכה להגדיר זה מה המידע שהיא מקבלת מבחוץ. אם אנחנו מסתכלים על מה אנחנו רוצים לשלוח למחלקה, זה יהיה את המספר ההתחלתי ואת המספר הסופי שהטיפוסים שלהם זה long. אז אנחנו צריכים להגדיר כאן long, אבל אנחנו לא מגדירים את זה בצורה כזאת, אלא מגדירים את זה כטיפוס long עם אות uh, ראשונה גדולה. הטיפוס השני שאנחנו צריכים להגדיר זה מה הטיפוס נתונים שהמחלקה מדווחת לעולם החיצון תוך כדי הפעילות הפנימית של המחלקה. כאשר אנחנו יכולים לדווח לדוגמה אחוז חישוב שהסתיים, אנחנו יכולים לדווח מחרוזות שמתארות מה בדיוק סיימנו, אנחנו מחליטים מה אנחנו רוצים לדווח. ובתור התחלה אני לא רוצה לעשות את זה יותר מדי מורכב ולכן אנחנו לא נדווח כלום. אז זה יהיה וויד. בסרטון אחרי זה אנחנו כמובן כן נגדיל את זה ונדווח דברים. עכשיו אנחנו צריכים להגדיר את הטיפוס השלישי, והטיפוס השלישי זה מה בדיוק המחלקה מחזירה לעולם החיצון כתוצאה סופית של הפעילות שלה. ואם נסתכל על מה הטרד דיווח, אז אנחנו נראה שהוא דיווח את הסטרינג הזה בתור תוצאה סופית. כי הוא אסף את כל המספרים הראשוניים לסטרינג אחד ובסוף נתן את הסטרינג הזה. אז בדיוק הסטרינג הזה אנחנו רוצים לדווח כאן כטיפוס אחרון. אז בואו רגע ניפטר מכל מיני דברים שהיו לנו כאן, אנחנו לא נצטרך את השני טיפוסים האלה, את ה-callbox אנחנו כן נצטרך, אין לנו פה את הקונסטרקטור הזה. יש לנו למעשה, לא, בעצם יש לנו קונסטרקטור, אבל הקונסטרקטור צריך לקבל רק את ה call כי אנחנו כן רוצים לדווח דברים, אין לנו את ה-end ואת ה-start האלה כאן, פונקציית run כמובן לא נמצאת, תכף אנחנו ניפטר ממנה, והאינטרפייס כן קיים לנו. ומה שאנחנו רוצים לעשות זה לממש פונקציה אחת שחובה לממש אותה והפונקציה הזאת נקראת do in background. בואו נממש אותה ומה שהפונקציה הזאת אומרת זה אני פועלת בטרד נפרד. invoked in a different thread. thus can't touch the UI. ונקודה מאוד מאוד חשובה. הפונקציה הזאת doing background תופעל אוטומטית כאשר אנחנו בעצם נריץ את המחלקה הזאת והפונקציה הזאת תתבצע בטרד נפרד. אז אם היא מתבצעת בטרד נפרד אסור לה לגעת ב-UI של המחלקה. בסוף הפעילות של הפונקציה, כלומר את כל הפעילות אנחנו מבצעים בפונקציה הזאת, כל הפעילות הזאת עם עלולה שלוקחת הרבה זמן אבל אסור יהיה לנו בתוך הפונקציה להשתמש באינטרפייס בשביל לדווח למיין אקטיביטי את המספר הסופי או ליתר דיוק את המחרוזת הסופית מפני שאם אנחנו נעשה את זה עוד פעם אנחנו נקבל קריסה. אז איפה אנחנו צריכים לדווח? אנחנו צריכים לדווח בפונקציה אחרת שנקראת onPostExecute. onPostExecute זאת פונקציה שתופעל אוטומטית בסיום הפעילות, אבל היא כן תורץ בטרד של ה-UI, וזה מה שמיוחד ויפה באסינג טאסק. אסינג טאסק מכילה לנו בתוכה מספר פונקציות, פונקציה אחת, doing background רצה בטרד נפרד ומאפשרת לבצע פעילות במקביל, ופונקציה אחרת, on-post-execute, כאשר המילה post זה אחרי, אחרי שה-execute יתבצע ויסתיים. אנחנו יכולים לבצע פה קוד שכן ירוץ בטרד של ה-UI. Invoked in the UI's Thread. ולכן כן אנחנו יכולים לגעת ב-UI ופה בעצם אנחנו רוצים לדווח את הסיום של הפעילות. אז אנחנו לא נקרא לזה רק on-finish, אנחנו נקרא לזה on-success, מפני שיכול להיות שיש לנו איזושהי בעיה באמצע ואנחנו נרצה לדווח on error באלגוריתם הזה לא תהיה בעיה מפני שלמצוא מספרים ראשוניים אין אה, קריסה מסוימת שהולכת להתרחש באמצע אבל בכל מקרה מקובל שזה יהיה on success ואם אה, יש איזושהי בעיה אז אנחנו מדווחים on error מסוים. אוקיי אז בואו פשוט נדווח את on success זה נמצא ב-listener, on success ונשלח את הסטרינג כאשר הסטרינג נקרא לה Result במקום S, וזה התוצאה הסופית של החישוב. עכשיו קיימת עוד פונקציה שאנחנו יכולים לדרוס, והפונקציה שקיימת בנוסף נקראת On Pre-Execute, ו-On Pre-Execute מתבצעת לפני On doing background. יש לנו את On Pre, doing back ו-on-post ו-on-pre מתבצעת גם היא ב-thread של ה-UI ולכן היא יכולה לגעת ב-UI. מה אנחנו רוצים לעשות בתוך הפונקציה on-pre? אנחנו רוצים לדווח שאנחנו הולכים להתחיל עוד לא באמת התחלנו את התהליך אנחנו ממש עוד שנייה הולכים להתחיל את התהליך אז בואו נבנה פה איזושהי פונקציה שנקראת on about to start הפונקציה on about to start לא צריכה לקבל שום דבר ובתוך on pre-execute כאשר pre בהקשר הזה זה לפני נרשום listener on about to start ואז בעצם אנחנו מציינים למיין אקטיביטי שאנחנו